I'm Rebecca, your host from Real Estate TV. Today we're sitting in one of my favorite neighborhoods here in Tel Aviv, the Bet Zedek. I'm looking forward to sharing some of the historical sites here. So let's take a look. שלום, שמי אסנד אמרי, אני נולדת בתל אביב, גרה בתל אביב, אני מעל 12 שנה עובדת בנווה צדק, חיה בנווה צדק, מאוד אוהבת את השכונה. השכונה הזאת היא שכונה ראשונה שנבנתה מחוץ לחומות יפו. רוב הקהל שמגיע לשכונה, בעיקר תושבי חוץ וישראלים שחיים בארץ, מגיעים לחיות בשכונה הזאת. היא שכונה עם המון אופי, שכונה שנותנת תחושה שאתה בעצם לא בישראל, שאתה באירופה. הלקוחות שמגיעים אלינו הם לקוחות שעושים עלייה או שמגיעים לפה בשביל לבנות את הבית הראשון שלהם בישראל. המשרד הזה קיים כבר מעל שנתיים. יש לי אח שעובד איתי במשרד ויש לי צוות נפלא שמלווה אותנו. מה שאני יכולה לספר לכם, בחום ובאהבה, שתבואו ותעשו עלייה ונשמח לעזור לכם בכל דבר שתרצו, גם בשכונה וגם בארץ. Now, wasn't that great? Join us next week with Real Estate TV for another sightseeing here in Tel Aviv. The Tel Aviv, yeah!